בכל הסקרים שמתפרסמים בעת הזאת, עוצמה יהודית של איתמר בן גביר, שלא צריך לספר מי הוא האיש, מתחזקת לשבעה, ויש גם סקרים שבהם הוא 8 מנדטים. אני מחבר את זה לרייטינג של ערוץ 14, שעולה ועולה וכבר מאיים, ויש ימים שהוא גם עובר את ערוץ 13. לאן אנחנו הולכים? אני מציע לך לקרוא את משיח חז"ל. אנחנו הולכים לשם, מדינת ישראל נעשית יותר ויותר ימנית, ויש ימין שרוצה להשתלט על חיי כל אזרחי מדינת ישראל באמצעי הבדוק והחזק מכולם, בדיוק כמו האחים המוסלמים במצרים וכמו דאעש וכמו חמאס וכמו המהפכה האיראנית של חומייני, להשתלט על החיים כולם בשם הדת, בשם המשיחיות,